דנה, עכשיו את בחורה מפורסמת, כולן מכירות אותך, יש לך לא מעט חברות, אבל בילדות היית ילדה די מוחרמת כזו. נכון. כל התקופה הזאת של היסודי הייתי לבד. הייתי כל כך לבד שאפילו חרם לא עשו עליי, כאילו פשוט נידו אותי, כאילו לא הייתי. אני זוכרת שהלכתי להתאמנות אמנותי, וכולם היו וזה, ואז כשאני הגעתי, אז כולם פשוט רצו, ברחו. כאילו, לא נתנו לי, כאילו הלכו ממני. ואז כזה הפסקתי את החוג, ואני כזה, פתאום זה כזה, ואז אני אלופ כבר. לא פחדתי מהלבד הזה, פשוט זה היה עצוב. אף אחד לא נעים לו להיות לבד כי אנשים לא רוצים אותו לידו. אני חושבת שעד לפני איזה שנתיים, אם הייתי מדברת על זה, הייתי מתחילה לבכות. מרגישה שניצחת? אני לא מסתכלת על זה כניצחון או הפסד, אני פשוט מרגישה שפשוט עברתי את זה. אני כאילו מרגישה קצת גיבורה בקטע הזה. וכשהכרתי את גיא, בעלי, אז כאילו ממש, כאילו הכרתי את מלך הכיתה. הוא היה הכי כזה מגניב, הכי זה, והוא בחר בי, אתה מבין? וזה היה כאילו ניצחון, זה היה ניצחון.